שלום לכולם, כאן ליאור קבליס, מה שלומכם? בסרטון הקרוב אני רוצה להראות לכם איך אפשר ליצור כלי נגינה מכל סאונד בתוך אייבלטון. לצורך ההדגמה יש לי פה ערוץ מידי ריק שאין בתוכו שום כלי נגינה ואני אזרוק לתוכו איזשהו קיק. הקיק נפתח לי בכלי שנקרא סימפלר, ועם הסימפלר הזה אני יכול כמובן לנגן את הקיק בפיצ'ים שונים, אבל בואו ניקח את זה שלב אחד קדימה. אם אני אלחץ על הכפתור הקטן הזה פה של הלופ, אני אצור איזושהי אוסילציה ואיזושהי חזרתיות על גל הקול. ברגע שאני צמצם את הלופ הזה, אני אגיע לכל מיני תוצאות סאונד שונות ומגוונות. בואו נראה. עכשיו קיבלתי פה בעצם איזשהו סאונד שאני יכול לנגן אותו, לנגן אותו כליד, כאקורד, איך שאני ארצה. חשוב מאוד לא לשכוח לכוון את גובה הצליל בעצם, כי אנחנו כרגע לא על איזשהו פיץ' מוגדר, אז אני אלחץ על דו במקלדת השליטה שלי, ואני אראה איזה תו אני אקבל, ואני אכוון את זה בהתאם. במקרה הזה אני על בי במול, אז בואו נדייק את זה לדו. עכשיו הסאונד שלי מכוון, ואני יכול לעצב אותו ולשחק איתו איך שאני רוצה. בואו ניקח את זה עוד שלב אחד קדימה, נזרוק קצת אפקטים, ונראה לאן אפשר להגיע. יש לי פה איזשהו רצף אקורדים שכתבתי מבעוד מועד, בואו נשמע אותו. עכשיו מה שנחמד בדבר הזה זה שזה יכול לעבוד עם כל סאונד שתבחרו, עם כל גל קול שתבחרו, עם הקלטה מהוואטסאפ, סימפול מיוטיוב או מאיפה שלא תרצו. וזה משהו מאוד מגניב שאפשר ליצור איתו המון המון סאונדים מגוונים שלא בהכרח שמעו לפני כן. אז אני מקווה ככה שזה ייכנס לפרויקטים שלכם ויעזור לכם במוזיקה שלכם. אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לכתוב לי פה בתגובות או לשלוח לי הודעה אישית, ונתראה בטיפ הבא.